תקחו את האח שלך. ו... השם ייתן לו רפואה שלמה, הכל להירשב מלא מכול, לגבות רעות, יהיה לו רפואה שלמה עבור ימי, בגיל נסכים בעבור השם. אומר, אומר, מוצאי שבת, זה חג שבועות, איך שנגמר השבת, מתחיל, הוא לא יכול לשבת. איך שנגמר השבת, מתחיל יום. צריך מאוד להיזהר, יש איסור מכין משבת לחול. משבת ליום טוב, גם שבת לחול. אסור אדם אף פעם להכין. עכשיו, הרבה רוצים לשטוף את הכלים, או לשים דברים כאלה לכבוד יום טוב, או כל מיני דברים כאלה, זה אסור. אין שבת, דבר שנעשה מעל הבן החיסור. אז אסור גם לשים שבת, קראת את הדברים על ה... לא הבנתי. הצליח להדעת, הצליח שהשעון מכבד אותה בערך. לא. ושוב, במידה של שעה ואת לפני יציאת שבת. מה, מה השאלה? אין שום בעיה. בשעה חמש, שש. יש הפלטה נדנקת בקיצור, אז... את שמה דברים? זה קצת בעיה, זה קצת בעיה. כי את שמה מוציאה דברים, אבל יש לזה יותר, כי את שמה על הפלטה, אבל את שמה... יש לזה יותר. זה כמו שאדם מנקה את השולחן, ואת כל הכלים, במקום לשים בזה, הוא שם מדיח כלים ביום שבת. יש מותר. כיוון שהוא הרים את זה, אז מותר לו להניח את זה איפה שהוא רוצה, אבל אסור להפעיל את המדיח כלים. זה כמו שאדם ביום שבת מחטט, כשאדם מחטט, אומר, כמו שאדם ביום שבת מחטט בכיס, ובין הוא מוצא כסף, שטר של 100 דולר. אז נותר לו ללכת עד איזה מקום כדי לכבות אותו. כיוון שהתחיל, אז יש לזה יותר. איך החיים גזרו שאדם, כיוון שהתחיל, אז יש לזה יותר. וכמו שאדם יש לו כביסה, הוא אוסף. וביום שבת רוצה לשים את זה במכונת כביסה, אין בזה איסור. כיוון שאומרים את זה ביתר במניח, אין בזה איסור. רק מניח. לא מפעיל את המכונה הזאת. עכשיו, מה שצריך להיזהר למשל, כשאדם הולך בנח, אסור לשבת ביום שבת בתחנת אוטובוס. כמה אנשים יגידו, הנה מחכה לאוטובוס, זה אסור. משום מראית עין. יש הרבה דברים שזה אסור משום מראית עין. וכמו אדם יש לך גוי בתוך הבית, מעשן סיגריות ועד משפחה של דתיים, אסור שעשן סיגריות, אדם אחד רואה יוצא עשן מהבית, מה אומר? אבל בבני ברק הרבה בתחנת אוטובוס יש בשבת. בבני ברק כמעט שאין אוטובוס, אז אין איסור. אבל לכן לא קלטתי, נכון. אבל צריך מאוד להיזהר לנו. ויש עניין של מראית עין. כמו היה אחד איזה מעמול, משחק עם קרח, חצי שעה. חבר שלו אומר לו, תגיד, מה חצי שעה אתה מסתכל עליו פה ביד קרח? הוא אומר לו, אני מחפש מאיפה הנזילה. זה העניין שהאדם צריך לדעת להיזהר בכל הדברים. לכן אומר, צריך מאוד להיזהר שאדם יום שבת לא יכין ליום טוב. שום דבר. אפילו שאדם אומר לילדים, חבר'ה, תשנו. תשנו בשבת, כי בלילה צריך להיות ער כל הלילה, וגם נקרא משבת לחול. הרי אמרנו, מי שער כל הלילה הזה בחג שבועות, כל השנה לא ימות, וגם לא יהיה לו נזק כל השנה. כל השנה אין לו נזקי. לא יצא לסערות לבנות, לא תשמין, לא לבות מביטוח לאומי. הכל, חסר בעיות, הכל יפה לעבוד. ואמרתי את זה כמה פעמים.
כל אלה שירים כל הלילה, הקדוש ברוך הוא מברך אותם בשבעים ברכות וכתרים של עולם עבר. לכן אל חג שבועות, אל לילה גדול, גם נשים שיהיו ערות. אם אדם נגזר עליו חלילה למות אותו שנה, אם הוא ער כל הלילה, מתבטל הגזרה. וגם כל השנה אלו שנה מבורכת, לא יניזוק על אותו שנה. לכן חיוב על כל הנשים להיות ירים באותו לילה. לכן, יש דברים, הרבה דברים של מראית העין. למשל, אסור לתלות כביסה ביום שבת, אפילו כביסה יבשה. למה? מי שיראה מה יגיד, זאת כביסה עכשיו. ואסור לכבס ביום שבת. מי שמכבס בשבת, המזל שלו מתכבס. לגבי האוכל, מתי מותר להוכל את האוכל לערב? איך שיוצא החג, מותר לך לבשל ביום שבת. איך שיוצא מוצאי שבת, מותר לך לבשל. ואומרים באותו הלילה המבדיל בין קודש לקודש. ביום טוב אין נשמה יתרה. לכן תראה, הזוהר הקדוש אומר שהרשעים יוצאים בשבת ובראש חודש, הם יוצאים מגיהנום, יום טוב לא. אבל אם בשבת יש נשמה יתרה, ביום טוב הוא לא חולף, מכיוון שזה המשיך, לכן זה המשיך, אז לכן זה נשאר גם ביום טוב. זאת אומרת, זה יום טוב היחידי, השנה שיש נשמה יתרה, למה? כשהנשמה יתרה יוצאת, אז האדם הוא עצוב. למה מברכים על בשמים דווקא בברית מילה? בר מצווה, חתונה, לא? כי כשאדם מתחתן עם אישה, אין נשמה יתרה, היא לוקחת לו את הנשמה, אין. אדם לוקח עכשיו עם אישה, אין נשמה יתרה. וכל אדם שעושה כל דבר מברך שהחיינו, מגיע אחד שהחיינו, נולד לו בן שהחיינו, קונה בית מזומן שהחיינו, קונה בית שהחיינו. מתחתן, לא מברך שהחיינו. למה האישה? לפני החתונה, כל הנשים טובות. מתי מתחילה עם התקפת חיל האוויר שלה? אחרי החתונה, לכן לא מברך שהחיינו, כי אתה לא יודע מה היא. בריאה בנפש, בריאה בגוף, יכולה להוליד. לא מברך שהחיינו. לכן בסמים לא מברכים בחתונה, כי אין נשמה יתרה. בר מצווה, גם אין. בת מצווה, גם אין. ברית, אדם מברך על בסמים. כי אליהו הנביא מגיע עם כל הנשמות, כשהם הולכים, אתם לא רואים, זה הנשמה של האדם רע, היא רוצה לפרוח ללכת עם אליהו הנביא, לכן מריח בסמים, שירגע. לכן גם במוצאי שבת. מוצאי שבת, תראה פתאום, האדם יש לו עצבות. כן, הרבנית ויצמן, אולי פה יש בפרוח, את מסתירה את האוטובוס, פה באוטובוס, הם יושבים שם. בואו, בואי תתקרבי, ולהסתובבי, ככה שיירו אותך, נכון. אומר במוצאי שבת תראה לאדם יש עצבות. למה יש לאדם מוצאי שבת עצבות? כי הנשמה יתרה חולפת, לכן מברך על בשמים. אבל השנה במוצאי שבת, איך שנכנס יוצאי שבת נכנס יום טוב, הנשמה יתרה ממשיכה, לכן עושים יפנז יין קידוש נר הבדלה זמן. יין, קידוש, נר, הבדלה, זמן זה שחיינו. לכן אומר, אדם צריך לדעת שבמוצאי שבת חייב ויכול סעודה ולא ישכוח סעודה רביעית. כי תדעו לכם כלל, מי שאוכל סעודה רביעית במוצאי שבת, שהוא יקום בתחיית המתים, הוא נעצר משיבול מהתחויות, אם יהיה מלחמות, הוא לא ירגיש את המלחמות, זה ישמור עליו. וזוכה גם לנחלה בלי מצרים, זוכה להרבה דולרים, זוכה להרבה פרנסה, קידום וקביעות, הכל, זה נקרא מחלה בלי מצרים. הייתה אישה אחת, אמרה לחברה שלה, אני עשיתי את בעלי מיליונר. מראה עשתה את המיליונר, הוא אומר, הוא היה פעם מיליארדר. הפכה אותו. הוא אומר, האדם צריך לדעת, אם אדם רוצה סגולה לפרנסה, זה סעודה רביעית. אומר רב חיים גניאבסקי, אם אדם קיים את כל התורה כולה, בבא סאלי, ולא אכל סעודה רביעית, הוא לא יקום בתחיית המתים.
הוא יישאר בתחיית המתים, הוא יישאר בגן עדן, ולא, יש את העצם כה, יש רק מזה. יש רק מזה של כל הכל. עכשיו אני אומר, האדם צריך לדעת, חג שבועות, אמרנו כמה פעמים, דוד המלך נפטר בחג שבועות. אומר, כל מי שקורא את התהילים בחג שבועות, אומר הבן ישראל, ויעלה לרצון ביותר. מי שגומר את התהילים, תגולה לזיווג, לפרנסה, לבריאות, לחג שבועות שלנו. כי דוד המלך נפטר בחג שבועות. ולמה דווקא בחג שבועות? כי דוד המלך הוא זמן של עולם התורה. אין אדם בעולם שסבל כמו דוד המלך. האחים שלו חשדו בו שהוא ממזר, לכן תמיד דחו אותו, עשו אותו רועה צאן. הגיע גוליית וכמעט החריב את כל עם ישראל. שאול פחד. שאול אמר, מי שהרוג את גוליית ייקח את הבת שלי. אבל דוד המלך הרג את גוליית. בא לקחת את מיכה נתן לו, אבל לא מכל הלב. שאול המלך רדף אותו. כמה שרדף אותו. אחר כך אבשלום בנו עדף את דוד המלך. כמה איסורים היה לדוד המלך. עד יום אותו. ועם כל... הייתה פלטיאל, ואחר כך הגיעה לדוד המלך, ומיכל מתה בשעת הלידה. ופה אנחנו רואים שהשם מיכל שם לא טוב. יש כל אלה שקוראים למיכל שם לא טוב. ולמה? כי דוד המלך שהגיע הרוב לפלישתי, ויפזז ויקרקיר, היה מוכן את הפעמים ורוקד ומשתולל. היא צחקה לה מהחל, אמרה לה, תראה איך הוא משתולל, זה. אז בזמנה המכנסת ספר תורה, זה היה טבעי. זה לא היה משעות או שרים, כל המכפיים כמו גיל הזהב, ביטוח לאומי הולכים, וזה. פעם היו קופצים ורוקדים ושרים וכל הדברים האלה. היא צחקה עליו. שהוא אומר, מה, צוחקת אל אדם שמכבד את התורה? אהב אותה כמו עגלה. העיקרו לה מצד אחד כתוב על מיכל עגלה. הייתה חביבה עליו, היה לו 18 נשים. דוד המלך היה לו 18 נשים. את מי אהב הכי הרבה? את מיכל. אבל היא נפטרה בשעת לידה. ופה תמיד אני אומר, מיכל. מיכל, רחל, מרב, לימור, קרן, כל השמות האלה שמות בעייתים. עדן זה? עדן זה טוב. עכשיו לקרוא לגיהנום, עדן זה טוב. עדן זה טוב, מעיין, אביגיל, חגיל, אלו שמות של שפע. אורנה? לא היה שם מצוין. נוי השם, לא היה שם מצוין. הילד שם מצוין, הילד, אבל עדיף איילה, אבל הילד גם שם מצוין. ירוץ עבדך כמו איילה, איילה, איילה זה שם טוב. כן. אז לכן אומר, דוד המלך רבותיי נפטר בחג שבועות, זה חג של מתן תורה. הקדוש ברוך הוא כשנתן את התורה בהר סיני בחג שבועות, למה ירים כל הלילה? כי הקדוש ברוך אמר, קומו קבלו את התורה, היו ישנים, והקדוש ברוך הוא מחכה על הר סיני. כן לתקן את הדבר הזה. אבל בהר סיני, תראו רבותיי, משה רבנו עד שקיבל את התורה, זה לא היה דבר פשוט. עם ישראל ירד ממצרים, היה שנים במדבר. משה רבנו עלה 40 יום בשמיים. שמה צריך 40 יום? הקדוש ברוך הוא יכול לתת לו את התורה, לצרוב את זה כמו דיסק. השם יכול לצרוב את זה כמו דיסק, את התורה תוך יום. למה 40 יום? רבותיי, כדי לקבל את התורה, צריך רבותיי מסירות נפש. כתוב ששלושה נקנים בייסורים. תורה ארץ ישראל. עולם הבא. תורה ארץ ישראל. מאז ששת, מאז קום המדינה. לא היה תקופה שקטה. מלחמת עצמאות, סינה, התשה. ששת הימים, מלחמת יום כיפור, נגמר, שלום הגליל ראשונה, שנייה, סלאם חוסיין, אינתיפאדה, עמוד ענן, נטול עופרת, יצוקה, צוק איתן, זה השם נגיד די לצרותינו, ארץ ישראל נקנית בייסורים. אבל ארץ ישראל היא ארץ ישראל, תראו מה קורה בכל העולם. לכן אומר, כדי לקבל את התורה, אדם שרוצה לחזור בתשובה וללמוד תורה, תמיד יש לו קשיים. לכן אם בחג שבועות הוא עיר כל הלילה ועושה הכנה, יראה כל השנה אילו עשייתא דשמיא ללמוד תורה. הכנה, זה נקרא שלוש שנים מהקבלה.
ולמה הקדוש ברוך הוא נתן את התורה על הר סיני? הרי יש הרבה ערים גבוהים. יש הר החרמון, יש הרי אלפים, הרי האברסט, יש הרי גנה גנה, אני יודע מה, יש הרים 4 קילומטר גובה שמגיע עד העננים. אומר הקדוש ברוך הוא, לקחתי את הר הכי נמוך, עניין של ענבה. אז אם אתה דבר על נמוך, תקבל את התורה בגבעה. אומר לא, אדם בתורה צריך להיות קצת להתרומם, קצת להיות. אם אדם לא יתרומם, הוא לא יוכל ללמוד תורה, כי יש הרבה עיכובים שאדם חוזר בתשובה ולומד תורה. אבל אין דבר יותר גדול אם אדם זוכה ללמוד תורה, תדעו לכם כלל, גם אישה שלומדת תורה לשון הרע וטהרת הבית וכל הדברים האלה, אין דבר יותר גדול מלימוד תורה. תלמוד תורה כנגד כולם. הקדוש ברוך הוא אומר, הלוואי אותי עזבו בתורתי שמה. למה זה נקרא הר סיני? כי ירדה השנאה לעולם. ירדה שנאה לעולם. שנאה לעולם ירדה כי ראו שעם ישראל קיבל את התורה. הקדוש ברוך הוא אמר לערבים, אתם רוצים לקבל את התורה? אמרו מה כתוב? לא תגנוב? לא מתאים. הלכו לישמעאלים, לא תרצח. לנוצרים, לא תרצח, לא מתאים להם. אדום, לא תנף. חוץ מעם ישראל, אמרו לקדוש ברוך הוא, נעשה ונשמע. לא אכפת לנו מה כתוב, נעשה ונשמע. איך שאמרו נעשה ונשמע, הקדוש ברוך הוא אמר, אתם עם ישראל. וכל אחד קיבל 2 כתרים. לכן יהודי יש עליו 2 כתרים. ועוד בחוד בלילה הזה אדם מקבל עליו 70 כתרים. 2 כתרים אדם מקבל. לכן גוי, איך אתה יודע להבדיל, תמיד אני אומר, בין שד לגוי ליהודי? שד שהולך אין לו צל. גוי שהולך יש לו צל אחד. יהודי יש לו צל בתוך צל. קינת הצלנים. איך יודעים יהודי שיש לו גזירה רב הולך לדעת מן העולם? אם נשאר לו צל אחד. אם נשאר לו צל אחד, תוך 30 יום הולך מן העולם. כמו שנאמר פסוק, קינאתו הצל עליהם. הצל זה מראה אישיות של האדם ואת השכינה ואת האור המקיף של האדם. תראו הרבה אנשים, יש מצלמות היום שצילמו אדם לפני שמניח תפילין ואחרי שמניח תפילין. אחרי שאדם מניח תפילין, יש עליו עילה כזאת, שפע של האדם. זה העניין של האור המקיף שיש לאדם. אחרי, הלילה הזה, רבותיי, אישה גם מדליקה נרות במוצאי שבת וערב השם שלה וציוונו להדליק נר של יום טוב. שהחיינו, היא לא מברכת. למה? כי הבעל אומר בקידוש שהחיינו. אם אדם כל חג מברך שהחיינו, זה סגולה לאריכות ימים. אה? כן. נכון, נכון. בוודאי, זה... בוודאי שביום טוב זה רק להעביר מאש לאש. ידוע כתוב בפסוק, אך אשר יאכל לכל נפש. אך? הרבנים, תעשי לי כוס קפה. כמה סוכר מצקת? כפים, חצי כפים. אומר, כתוב בתורה, אך אשר יאכל לכל נפש. יום טוב כתוב, ושמחת בחגיך והיית אך שמח. בשבת מה כתוב? וקראת לשבת עוני. מה ההבדל? מה ההבדל בין שבת לבין יום טוב? שבת, מכיוון שיש קרוב ל-60 שבתות, 55 שבתות, אתה לא יכול לשמוח כל שבת. למה רק מתחיל יום שישי, אתה חושב יום ראשון מה יש לך, משפטים, וחובות, ועבודות, אתה לא יכול לשמוח. לכן כתוב בשבת, וקראת לשבת עונג. מה זה עונג? תאכל, תשתה, תנוע, תתענג. בית מלון, 3 כוכבים. אבל חג זה 4 פעמים בשנה, ראש השנה, שמחת תורה, סוכות, שבועות, פסח, ושמחת בחגיך. אתה צריך לשמוח. לשכוח מהכל. אתה צריך לשמוח. תחשוב בעיניך שהכל טוב, אל תחשוב על כלום. לכן אומר לך, ההוצאות של יום טוב זה על חשבון הקדוש ברוך הוא. לכן הוא אומר בחג שבועות, ושמחת בחגיך, שאתה צריך לשמוח. גברים השמחה שלהם בבשר, נשים, יש הלכה. כל חג צריך לקנות לאישה תכשיט. כן, אבל זה לפי הכסף של הבעל, אם אתה לוקח את האישה, היא תמיד אוהבת לבחור את אחי יקר. אפילו שהיא לא אוהבת את הצבע, אבל היא אוהבת את הבעל. למה שישאלו אותה כמה לה תכשיט, על ה-20,000, על ה-30,000, זה... יש נשים, יש להם טבע. היא אוהבת לקנות דברים, לצאת עם שקיות. כמה נשים קונות בגדים ולא לובשות אותם? אה?
גבר ילבש בגד, לא יעזוב אותו עד שיתפורר. אישה, היא תקנה חולצות, בכל שנכנסת למשבר, ויש מבצע 1+9, 9, חצי חינה, חצי בגדול, גדול וזול, זול, זה, היא תקנה. למה היא נהנית שירו, היא יצאה עם סקיות. אבל זה לא מוכן שהיא תלבש את זה. לכן אומר, וסמכת בחגיך, יש אישה לקנות לה לחג ולחד, לפי כיסות תכשיטים, יקנה לה, יקנה לה תכשיטים, בגד שישמח. ילדים זה משחקים, מרתקים, והגבר אין שמחה אלא בשר. הבשר אוהב סטייק, חמש, אנטיקרות, אני יודע, כל הדברים האלה. אבל עבוד עם שכל, עבוד עם שכל לדעת. הרבה פעמים אומרים, הרבה אנשים קונים דברים וזורקים, עובר איסור בל תשחית, וזה מה שפוגע במזל. לעבוד בשכל. היה פעם איזה שוטר תנועה ערבי, עצר מישהו, אמר לו רישיונות. מה הוא הביא לו, בטעות הביא לו, לא רישיונות, מה הביא לו? חשבון של חשמל. הערבי הזה הלך לבנק, הלך לדור ושלם את זה בבנק. זה מראה כמה חכמה יש לבן אדם. לכן אומר, אדם צריך לדעת שחג משמחת בחגיך. אם אדם שמח בראש השנה ובסוכות, יש לו שמחה עד פסח. אם אדם שמח בפסח, יהיה לו שפע עד חג שבועות. אם חג שבועות אדם שמח, יהיה לו שפע עד ראש השנה. תראה, לפעמים אדם בחודש אלול מתחזק. לפעמים אדם בחודש אלול מתחזק, באמת חזר בתשובה, ראש השנה לא השתנה כלום. חכה לפסח. לא השתנה כלום, חכה לחג שבועות. למה? זה תחנות. הם תראו הרבה אנשים, אחרי חג שבועות משתנה דברים. כי זה תחנות בעולמות העליונים. אחרי ראש השנה, פסח, ואחרי חג שבועות. לכן הלילה הזה זה לילה גדול. כל אישה שתהיה ערה, יהיה מה שיהיה. אחד מהסגולות שישה לו תשען, תשב עם כיסא ותהילים ליד המקרר. מדי פעם תפתח את המקרר, תחטא, תראה אישה בחיים לא קראתי, לא קרה, שתירדם ליד המקרר. גם ברמה עם בפנים, אוכלת, שאתה עושה. אם עדת שתירדמי, תביא חברות, שושבות, תקראו את התהילים, שפת החליהו, שירת החיות, שירת הברווזים, תקראו את זה דברי תורה, סיפורים על דוד המלך, לפחות עד 4:10, שזה עמוד השחר, תהיה רע. מי הכניסה של החג? מי? 7:30 בלילה, עד 4:30 בבוקר, 4:10 יערה, כל השנה היא לא תמות, וגם לא תנזק כל השנה. אז מי מסוגל לישון באותו לילה? מי? הרב חנניה, מי מסוגל לישון? איך אמרתי שיעור שבא? אם יוצא בשמיים, כמו שיש שריפות ביערות, המטוסים צועקים ברמקולים לפנות את המקום. יוצא קרוס בשמיים כמו רמקולים, רבותיי, הקדוש ברוך הוא עושה לנו משהו טוב, 24 שעות משחרר תחיית המתים את בבא סאלי, את הרב עובדיה, את הבן ישראל, את משה רבנו, אברהם, יצחק ויעקב, רבי שמעון וחי, 10 צדיקים מגיעים לאצטדיון הכי גדול בארץ, מהו אצטדיון רמת גן, כל מי שרוצה לקחת ממנו ברכה יבוא. במקום לבוא ליצחק שמידמן 4, הייתם הולכים לשם, לא? הרצים. וזה מי? 10 צדיקים. פה הזוהר הקדוש אומר שמי שיער כל הלילה הזה ולומד תורה, זה הקדוש ברוך הוא מברך אותו, ולא ברכה אחת, וכמה? ב-70 ברכות וכתרים של עולם העליון. הרי למה מלאך המוות פוגע באדם? למה לאדם יש מחלות? למה אדם כלב או חיות טורפות אותו? כי אין לאדם על המצח טהרות וכתר, ואז יש רשות להזיק בו. מי יש לאדם כתר זה כמו הגנה, יש לו הגנה מכל הדברים. שום מלאך לא פוגע באדם. לכן אני אומר, אין סיבה בעולם שאישה לא תהיה עירה בכל הלילה הזה. ותביא חברות צדקניות, ולא חברות שעברו לתחום ולאכול ולספר. יש אישה מדברת כמו גלי צהר, אתה מביא אותה, אתה תביא נשים צדקניות, משפחה, חברות, שאת יודעת שבאמת יכבדו את הלילה הזה, תעשי שולחן יפה, חלקו את עקרות התהילים, כל אחד סיפורי צדיקים. הלכות לשון הרע, טהרת הבית, הלכות שבת לומדים, קוראים, זהו, עד 4:10. עד כל 4:10 כבר גמרת תיקון, מי שרוצה תתפלל, מי שרוצה. אין בית הכנסת בעולם שלא פתוח באותו לילה. לכן יש מנהג... יש קונפליקט אבל עם השעה, אתה אומר 7:30, זה כניסת חג, אבל עוד לא יעשה שבת.
זה לא שייך, זה לא שייך, כי יש הרבה אנשים, יש להם טעויות. מה הם עושים? 11, 12, יושנים, קמים באחד, נראים עד הבוקר, לא שווה כלום התיקון. התיקון צריך, מהשקיע עד הזריחה לו לישון דקה. דקה. זאת אומרת, מותר בשבע חצי להתחיל את העד למעשה. כן. אפילו שזה לא יעשה שבת. אבל זה, אני פחדתי להגיד רבע לשמונה, 13 דקות אחרי השקיעה, שבע וחצי. הבנת מה אני אומר? אני יכולתי להגיד, השקיעה נגיד, יצא שבע, זה, 13 דקות. בגבול שבע אתה כן. למה להגיע לגבולי? שבע וחצי זה בסדר. שבע וחצי, היה סיפור בתוניס, הרי ידוע שבתוניס, כל השר האוצר מי היה? יהודים. כן, רבים, לא היה שכה לעשות חשבון. יום אחד, שר האוצר היה יהודי, והיה נתן שוחן למי שמביא את הקפה בתי לבן. הוא אומר לו, תגיד לי מה אמרו עליי. אז אמרו, היה לכם שוחן? אמר, היום אמר לך ככה. ויום אחד בא ההוא לרב, אמר לו, לשר האוצר היהודי, אמר לו, אל תשאל, יפתחו עליך, המלך קיבל את הקביזה, מחר הוא הוציא אותך לתניה. בורגים, היה לפני 300 שנה הסיפור הזה. אז היה רבי ישועה אבשיש. אבשיש אבשיש, בא אותו שר האוצר לרבי ישועה אבשיש, אמר לו שהמלך עשה גזירה שמחר הורגים אותו. אמר לו, תקשיב טוב, הלילה הזה אתה נשאר ער כל הלילה, עושה תיקון כרת, מביא איתך עשרת ילדי חכמים, מביא שתי גיבורים, משלם להם, שלא לך לישון, אתה בא לישון, אתה מקבל סתירה, תלמד כל הלילה ויהיה בשורות טובות. כל הלילה ישב ולמד, בבוקר דופק לרב בשעה ארבע, עמוד השעה, כבוד הרב, הייתי ער כל הלילה. הרב אומר, היית ער כל הלילה, לך תביא לי מסמר, הביא לו מסמר גדול, אמר לו, בוא, הלך לחצר, נתן שלוש דפיקות, אחד, שתיים, אתמול היא הייתה עד לא היית, אתמול זה. שוב, את עומדת כמו כרטיסנית, שוב. מה זה אוטובוס פה, שוב. לקח מסמר, דפק שלוש פעמים ברצפה, אדם שעשה את התיקון שלו, אמר יאללה, בשורות טובות, ותתפלל לך, התחילו להתפלל. איך שנגמר התפילה, פתאום רואים שיירה של כמה סוסים עוצרים ליד בית הכנסת, אומרים איפה שר האוצר, תבוא מהר, המלך קיבל באמצע הלילה, קיבל התקפת לב, תבוא ללוויה. וידוע שמת המלך, התבטל הגזירה, התבטל. זה עניין של תיקון כרת. נשאר כל הלילה, רבותיי, גם אתם הבנות. אל תגיד אתם לא יכולות, אתם מעדות לפעמים, נשארים במועדונים, לומדים דף היומי שם. אם יש מסיבות, איזה סרט טוב, נשארים עד 4-5, נכון או לא? אז פה תיקון כרת. תראה מה אומר, נשאר כל הלילה, מובטח לו שישלים שנתו ולא יראה לו שום נזק בשנאי. שום נזק לא יראה לו שם. רבי שעב שיש, ראש שיבת כיסא חמים רבי מזוז, הראש שיבה שלנו, ספר, אבא שלו, רבי מצליח מזוז, יש סידור איש מצליח שנרצח בתו של המידע לפחות ששת הימים, לאחד הגיע לבית הכנסת, רבי מצליח לבית הכנסת בתוניס. יום אחד אחרי התפילה מקבלים את התפילין, אומר לו רבי ישועה אבשיש, אני רואה אתה מגיע לבית הכנסת, בלי הילדים, איפה הילדים שלך? אמר לו כבוד הרב, הוא אומר שאין לו ילדים. אמר לו, אני נשבע לך בתפילין ואני גוזר, השנה היא לך ילד. גוזר! באמת אותו שנה נולד לו ילד. הרב ראש הישיבת כיסא חנוך המזוז אומר שהילד הזה בגיל 7 נפטר. גוזר, אסור אף פעם לגזור. אם אדם לוקח דבר בכוח, אסור אף פעם לקחת. תראה, צדיקים אף פעם לא גוזרים. אומרים לבן אדם, תראה בבא סאלי, איך תביא בקבוק, תביא תחזור, תשמור על העיניים, תביא קמח, תביא ביצים, תביא מרקש כביסה, אבקת כביסה, אבקת אפייה, תלך, תחזור. הם מתקים את הדינים וכך, אסור אף פעם לגזור. הגמרא מספרת, רב פאפא יום אחד בא לו תלמיד, אמר לו, מה אתה בא אליי? הרב שלך זה רבי יוסי בן דיוקרט. אמר לו, הבן אדם הזה לא רחם על הבן שלו ועל הבת שלו, עליי רחם, ולמה קרה? אומר, רבי יוסי בן דיוקרט, קצר וכולי, אל תעשה מסיבת קטנים, תגיד שיעור, תקשר עוד שעה, זהו. אתה גם צריך להקשיב, לא עשיתי אותך מסכים, תגיד לרבי שיעור, קצר, אם לא דחוף, שיעור. תראה, אפילו התינוק איזה חמוד שומע וזה, אה? חמודה.
אה, למה לא? אנשים בגלל זה פה, מה? תגידי לך, אשרי ילדים, או תינוק ששומע דברי תורה יהיה צדיק בעזרת השם. מה קרה עם רבי יוסף בן דיוקרט? היה לו מטע של תאנים. היה לו מלא פועלים, קודם שגורים לעבוד, היה נותן להם כסף. יום אחד אולי היה במטע, מגיע השקיעה, מגיעים הפועלים לבן שלו, אדוני, איפה אבא? אין כסף. עכשיו יש ביומות איתן שכרות צייר שלם, באותו יום לפועלים לא גובר באיסור. הבן היה כל כך צדיק, זה היה טענה לפני 2,000 שנה, היה תאנים קטנים בעץ, התפלל, תאנים, תאנה, תאנה, הוציא פירותיים, נהיה נס. מתאנים קטנים נהיו תאנים גדולים, כמו בסרטים מצוירים, בינם. אמר לפועלים, קחו את זה בסרטכם. בלילה, אבא הגיע, אומר לו, אני הייתי עסוק לו, איך הסתדר עם הפועלים? אומר לי, אבא, התפללתי שיהיה נס, התאנים הקטנים יהיו תאנים גדולים. אומר לו, מה, התרחת את הקדוש ברוך הוא לעשות כאן נס מתאנה קטנה לתאנה גדולה תוך רגע, תחזור להפרחה, כילד אותו והלך מן העולם. וגם עם הבת שלו, יום אחד הוא מגיע הביתה, הוא רואה איזה בחור, מזיז ככה את המחיצה ומציץ לתוך החצר שלו, הוא אומר, אוי, מה אתה עושה? הוא אומר, רב, אני אגיד לך את האמת, יש לך ילדה מאוד יפה. ילדה מאוד יפה. והיופי שבזמנם, זה לא כמו היופי שבזמננו. היפה בזמננו כולם נהיו בלונדינים, הכל שיפוצים, כחול, ירוק. פעם בזמנה, כמו אומרת, אישה הייתה מזזת, היד פה היה יוצא לה מאה, היה יפה, באמת היה יפה. אומר, כבוד הרב, אתה יש לך ילדה יפה, אני יודע שאני אתחתן, לא אתחתן איתה, לפחות אני רוצה ליהנות מהיופי שלה. נכנס לבית, מסתכל לבת שלו, אומר לו, ביתי, מה? היופי שלך מכשיל את הבחורים? שוב אל האפרך, לכי מן העולם, ונפטרה מן העולם. אז אותו תמיד ברח מהרב הזה, אומר, בוא, קילל את הבן שלו, קילל את הבת שלו, ואחר יקלל אותי, ברח. לכן צריך לדעת, אף פעם לא לגזור. יש כאלה באים לרב, הרב, אני לא זה לסבור, עד שתגזור עליי. זה לא טוב. אסור אף פעם לגזור. אם אדם גוזר, כותב את הפרי לפני הזמן, זה לא טוב. כמו שיש סיפור בגמרא. המלכה אמרה למלך, סיפור לפני 1,800 שנה, זה בגמרא. המלכה אמרה למלך, הם היו גויים, אתה לא יודע מה זה העם היהודי, יש להם אלוקים גדול בשמיים, מה שמבקשים, מקבלים. אז זה היה חודש תמוז. חודש תמוז זה חודש חם, זהה, יש לאדם, חודש תמוז זה חודש פעלתי. הם תראו בכל האנשים עצבניות, רוצות להתגרש, והכל רע להם, למה? הזהה והחום, המוח קצת. לכן תמוז ראשי תיבות, תצאי מזה וזהו זה. זה היה בחודש תמוז. המלך קורא לרבא, אומר לו, בונה, בונה, אני שמעתי אתם העם היהודי, עם גדול, שמעתי עליכם סיפורים כל הדורות, יש לכם אלוקים גדול, תקשיב טוב, עכשיו תמוז, אני רוצה שירת גשם. יצא בחוץ, אמר לה, קדוש ברוך הוא רבא, קדוש ברוך הוא עשית ניסים בזמן אליהו הנביא, עשית בזמן, הקדוש ברוך הוא תראה, קדש את שמך, קדש את שמך, שירו שלא חלילה יהיה חילול השם. וואלה, רק התפלל, חודש תמוז, שיטפונו. היה נס, קידוש השם. בלילה רבא בא לישון, אבא שלו בא לבחלום, אמר לו, קום! אמר לו, מה קרה רבא? אומר לו, דע לך, מכיוון שהטרחת את השמיים והורדת את הגשם שלו בזמנו, הרי גשם אתה יורד, בחורף. אם ידע את זה בתמוז, נגזר עליך שיערבו אותך. קום היום. הלך ישן בחדר אחר. קם בבוקר, הגמרא אומרת, מה קרה? רק כל המיטה שלו חורים. כל המיטה שלו חורים. באו מלאכי המוות, מלאכים עם סכינים ודקרו, אבל היה מזל שאולי במיטה. לכן אומרים, משנה מקום, משנה מזל. לפעמים האדם רואה הוא נמצא באיזה בית, באיזה עבודה, באיזה מקום, לא זזים הדברים, משנה מקום, משנה מזל. כי נגזר לאדם באיזה דברים, באיזה מקום. פעם שלמה המלך ראה את מלאך המוות, עצור. תגיד לי, למה אתה עצור? הולך, חוזר, אה? אמר לי, למה אתה עצור? אני אומר, אתה הולך, חוזר. אומר, אני אגיד לך את האמת, יש גדרה על שתי עבדים הקושים שלך, היה לו שתי עבדים קושים, אלי טוב ואל חורף, עבדים הכי טובים, הגיע השעה לקחת אותם מן העולם. שלמה המלך כאב לו, מה, עבדים הכי טובים ייקח? שלמה המלך הלך איפה חיבה אותם? בארץ לוז. ושם הם מתו. אמר, לא איך הרגת אותם? תראה מה אומר לו מלאך המוות. כי היה לי רשות רק לקחת אותם בארץ לוז. תשע אנשים, איפה הוא מת? מקום שכל החיים לא היה, בדיוק באותו שהיה, באותו. נגזר לאדם באיזה מקום, באיזה שעה, בכל דבר של אדם.
לכן יש עניין שמשנה מקום, משנה מזל. פעם אדם רואה נמצא באיזה בית, לא זז כלום. נגמר בעיה, מתחיל בעיה. בא בעיה, החליף את המזוזות, החליף את אשתו, החליף את חמותו, הכל! היה אחד הלך לבקר את חמותו בבית חולים, הפרופסור בא אליו בצער, אומר לו, אני רוצה להגיד לצערך, וזה שנשאר לה עוד כמה ימים. אמר, אין בעיה, חיכיתי כמה שנים, עוד כמה ימים, זה לא יעזור לי. יש הרבה אנשים מחליף את המזוזות, מחליף עושה פתח אליהו, עושה הכל, אבל מה? חיים, המקום, אין בו ברכה. יש מקומות, אין בעיה. יש חנויות, פותח סודר, פותח סודר, אין בו ברכה. יש גם בתים, אף אחד לא פותח את העניין שלך. אדוני תשנה. גם אם את יוצאת עם בחור, שנה, שנתיים, הלכתם, חזרתם, נפרדתם, צעקות. זה כבר לא טוב. בדרך כלל שמגיע השעה של האדם, רץ, רץ, רץ. אם את רואה, הולך, חוזר, משתעמים בה, הולך, חוזר, בא, זה... לא. כשמגיע השעה של האדם, צריך לראות. לכן, רבותיי, בחג שבועות, שאדם ירק כל הלילה, כל השנה שלו הולך עליו. כמה אנשים, משפטים לא גמרו, ביטוח לאומי לא גמרו. יש המון בעיות. קידום בעבודה. 10 באו אחרי הקיבלו, זאת יודעת קיבלו הקידום. לכן אומר האדם, כמו שאומרים, נכנס פעם בעל הבית לאיזה עבודה, ראה אחד שם עומד שם, לא עושה כלום. התחיל להקים על ההרצאה הכל. אומר לה מנהל עבודה, מה זה הבן אדם הזה לא עובד? אמר לו, מה אתה עושה? זה השליח של הפיצה. זה השליח של הפיצה, הוא לא מחויב פה כלום. לכן אומר האדם צריך לדעת כל אחד והעבודה שלו והמסירות שלו לכל דבר. לפעמים תראה, אנשים מנסים לעבודה מהשאר, יש שם, יש לו קביעות, יש שם קבל קידום, הכל רץ, למה? זה מזל של האדם. אם אדם מחפש מזל, רבותיי, זה אחד, תראו, רבי יוסף קארו, מה כתוב עליו. בלילה איזה שערי שמיים נפתחו, ואיזה שפע היה, ובייחוד, בעמוד השחר, בארבע בעשרה, יש תפילה. הרי ספר של חג שבועות, שקוראים אותו כל הלילה, יש שם תפילה להשמרות הבוקר, זה שעת הכי רצון הגדולה שיש לאדם. לכן אומר הבן איש חי, זה שדיברנו שיהיה קביעות לאדם. אישה בבית שמתבללת או לומדת, שיהיה לה מקום קבוע. כי המלאכים מכירים את המקום. אפילו הבן איש חי אומר, אדם מתפלל ביחיד, שיהיה לו מקום קבוע בבית בבית. גם בבית הכנסת. כי כתוב כל הקובע, מקום לתפילתו אלוקי אברהם באזרו. לכן אישה שיודעת שהיא לומדת, או מתפללת, עושה תיקונים, רבנו הולך, רבנו. כן, היום היה קצת לחץ, הרבה אנשים, לא, לעשות, אני גם עם התינוקת עשתה לו תיקון היום, אבל כל בסדר. גם היא הבוחרת שם, נכון? מי אלה שעת שם? מי אלה שעת? אה? אבל אתה רוצה לחשוב על השעה, בסדר, זה גם טוב. אבל יפה, השיעור יפה מאוד ברור שלו. אני אקווה, זה גם לא יהיה פעם אחרונה. אה? לזה את יושבת בסוף. אומר גבר, אומר, לכן תדעו לכם, כל הקובע מקום לתפילתו. אם את רוצה שהתפילות שלך יתקבלו, תמיד תעשי מקום קבוע בתפילה. ולא היום, הבוחרים עשו אשפולו וגושגושה, את הולכת להתפללת ליד המטבח, להריח את הריח. עכשיו הגיע דודה עם דולרים מחוץ לארץ, את מתפללת לידה בשפה. כן? בית הכנסיות. המרוקאי זה היה מביא ביצים עם ערב, יושב לידו. ההוא הקווקזי הביא, זה אוכל טוב, יושב לידו. קווי המקום לתפילתו, גם בבית הכנסת וגם בבית. פה אני מתפללת, יש בזה עניין של קדושה ויש בזה הרבה עניינים. אדם שמתפלל 18 צריך להתפלל למזרח. אם היא רוצה עשירות, רוצה דולרים, רוצה כסף, כאלה רוצה לעשיר, יצפין, ידרים. זאת אומרת, שהוא מתפלל למזרח, ייקח את הרגליים לצד שמאל. כך. כשזה המזרח, קצת הרגליים שלו לצד שמאל. וכל הרוצה להחכים, רוצה שכל, חוכמה, ידרים. הרגליים שלו יהיו בצד ימין. כן? זה העניין של החוכמה. כי החוכמה נמצאת, איפה החוכמה נמצאת? בדרום. כנגד המנורה. גם וגם. גם וגם.
מזרח. לכן אומר, כל הקובע, מקום לתפילתו אלוקי אברהם ועזרו. קובע. כמו אברהם שהיה תמים, הוא גם. קובע מקום, לא פעם צפון, פעם דרום. קבוע, אלוקי אברהם ועזרו. ואדוני ברך את אברהם בכל. אבל זה סגולה של השירות של האדם. הנגב, למה אדם חכם, תראה מי שגר בנגב, למה הוא חכם? כי אין עבודה, אין מקצועות, אין כלום. למה נקרא נגב? בלשון מגבת, נגובה ממים. אחד רצה פעם להתאבד בנגב, ישן על הכביש. בסוף מה קרה לו? מת מרעב. למה? שום מכונית לא עברה שם. אומר לכן ידענו האדם, הנגב זה עניין של כל הרוצה להחכים ידרים. לכן יש המון זוגות שאין להם ילדים. למה? כי איש ואישה אסור אף פעם שיגע באשתו אם המיטות נמצאים בין המזרח למערב, השם ישמור. בואי לפה ואת תשחקי בטלפון, תבואי תקשיבי פה. המיטות, אם אדם נשוי, אם הוא רבק ורבק אין בעיה, איש ואישה, כל העניינים שהם עושים, אסור שהראש שלהם יהיה או במזרח או במערב. כי זה בית המקדש, מדון איפה זה המזרח. המזרח תמיד מול המערב, והצפון תמיד מול הדרום. מבינה מה אני אומר לו? טוב, אז זה כבר שיקום צריך. זה כבר רגע לצבע. תגיד לי, זה מזרח, את מבינה? זה צד מזרח. מיטות. פה זה המזרח, נכון? אסור שהמיטה, הראש שלה, יהיה לכיוון מזרח. אז מה שמעת? תדעי לך, אישה שלא שומעת זה טוב. אסור שהמיטות יהיו בין המזרח למערב. בין המזרח למערב. אנחנו נשים אני רואה את התוצאות. צריך שהראש יהיה או בדרום או בצפון. אני זוכר לפני כמה שנים בישיבה הישנה, זוג חרדי בא, לא יודעת, חרדי בא. 6-8 שנים אין לו ילדים. עכשיו זה חרדי, אתה לא יכול להגיד לו, מקווה, נשים, שבת, זה חרדי. אז הייתי פותח בגמרא. פתח לי מה יצא לי הגמרא בדפתי ברכות, אמר רבו בנימין, כל ימי חיכיתי שמיטתי תהיה נתונה בין הצפון לדרום. מה תגיד? אומר לי, אשתו מערב, זה אדריכלות והחלון פה ואי אפשר. אחרי שישנו, היה כבר יש להם 5 ילדים. זה הלכה, רבותיי, אסור השם לשמור, שאדם נוגע באשתו והראש שלו, והכי גרוע שהרגליים שלו לכיוון בית המקדש. אין דבר יותר גרוע שפוגע בילדים שלו. לא בן אדם בחר יוצא לזה ילד חמר, סמים, נרקומן, יש לו נטייה לבנים, בנות לבנות, לא לומד, נהיה גוי, למה? שורש נשמע. לכן אישה שמתעברת בלילה לפני חצות, זה ילד הכי בעייתי. אם היא מתעברת בליל שבת אחרי חצות לילה, זה נשמות הכי גבוהות. זה דרגות. לילה כל יום חול לפני חצות, דרגה הכי גרועה. דרגה השנייה, בלילה אחרי חצות. אם זה בליל שבת לפני חצות דרגה שלישית, ואם אישה התעברה בליל שבת אחרי חצות הלילה, אחרי אחד בלילה, זה מקפיד תמיד שהמיטות שהוא נשוי, שיהיה בין הצפון לדרום. כי לפעמים יש בעיות בבית רגועי הדברים האלה. דרך השבועות אנחנו מתקנים את תיקון השינה. הרי האדם משלם על התאוות שהוא נהנה בעולם הזה שלא לשם שמיים. הרי מה זה חירות הקבר? איך שאדם נפטר, מגיע מלאך ד' ו' מ' מ' לוקח את הנשמה שלו, עובר דרך מערת המכפלה. אברהם אבינו מסתכל עליו, או זה יהודי. אם השם ישמור הוא נגע בגויה, או באישה נשואה, מיד מכניס אותו לגיהנום התחתון, אפילו עד אחרי המשך הוא נשאר שם. ואני מוצדיק, שמר על ברית קודש, אברהם אבינו מברך אותו, הנשמה שלו עוברת בכותל המערבי, משם הוא מעיף את הנשמה שלו לעולם הבא, כן, עולם הבא, אז מתחילים לדון אותו. למה נקרא המלאך ד' ו' מימי דומה? כי כל התאוות, היצרה מדמיין לך שזה טוב. וכל הנאה שאדם נהנה בעולם הזה, שלא לשם שמיים, מגיעים 5 מלאכים, ממקלות של אש, מלאך אחד תופס לו רגל, אחד רגל, יד יד, ואחד בגוף, מרביצים לו מכות של אש על מה שהוא נהנה, שלא לשם שמיים. לכן כל הנאה שאדם עושה צריך להגיד ויהיו כל מעשינו לשם שמיים. אתה אוכל, שיהיה לי כוח ללמוד תורה. שחק כדורגל, שיהיה לי כוח, הולך לים, הולך לבריכה, אוכל, הכל לשם שמיים.
לכן כל חג בא לתקן לנו טעמה. אדם הרבה יושן הרבה, יש אנשים יש להם גלגול של מזרון. יושן בצהריים, שלא כוח לישון בלילה, שלא כוח לישון ביום. אדם אסור לו לישון יותר בין 6-8 שעות, אסור יותר. אם ישן יותר מדי, בייחוד נשים יש להם טבע, שהאם עושה הכל, שישי שבת לא עוזרות, לא מתפעלות, יושנות. לכן בא חג שבועות לתקן איזה תיקון של השינה של האדם. חג פסח זה תיקון אלה שתוכנים, יש נשים כל השנה תוכנים. מה שרואים אוכלים, הבשר וסטייקים וכל המתקים, בא חג פסח, בא לתקן, אדוני אסור לך לאכול כלום, קצת מצות, קצת זה. חג סוכות בא לתקן לך את האדם. אתם מכירים את האנשים, כל החיים בדיאטה. תראו נשים, היא הולכת 4 קילומטר הליכה להוריד שומנים, עכשיו יש פיצה שמש, כל מגש, 10 שקל, היא אומרת לו, תביא לי 4 מגשים, והיא מבקשת כל הלייט. היא כל היום מתחילה דיאטה, גומרת דיאטה טובה. היא שומרת את המעלה, אני לא אוכלת עוגות, לא אוכלת כלום, על הבעלה מעשית. היא משנית בלילה, שעה 3 בלילה, הורי שהיא קמה. בשקט, מה הוא שומע? עכשיו הולך לשירותים. הוא שומע שמה נפטר, התנור, הפייה נפטר. עכשיו אתה יודע מה היא עושה שם? היא שם עוגת קרם, היא עושה שם איזה תיקון, היא אוכלת. אל תבוא בשקט, תתפוס את העלה, תפסת אותה. למה היא תתפוס את המה, היא תגיד? לא באתי ליישר את הקווים, באתי ליישר שהעוגה תהיה את זה. אז למה אתה? תן לה שתוכל, תקרא אישה. מתחילה שבוע, דיאטה. אחר כך בשבוע זה החלמה שלך ל-12 שנה. כמו מיקסר, שאלה, אוכלת. היא אומרת לו, אני בדיאטה, היא בדיאטה. הסקר גילה, אלה שלוקחים כדורי נגד דיאטה, הם הכי הרבה משמינות. למה? כי בדיון אומר לה, זה מרזב, אז היא תוכלת יותר. שואבת, כמו שאלה, בוחלת, וכמה? כמו שעשו סקר, קינים לילדים, זה טוב בראש או לא? זה טוב. עשו סקר שזה זמן היחידי שהאימא מחבקת את הילד ומנשקת אותו. מחבקת אותו, הרי מה אותו? איפה יש לה זמן להרים את הילדים? מגיע מעבודה 5, קרקו לכל לישון עם אייפון, עכשיו יש לה דף היומי ללמוד שם באייפון, יש לה את כל ה... זה... בוודאי, אני רואה כללה, מי שיש לך מכשיר הזה, אתם לא... אני לא מדבר שהגבר מוצא נשים יותר יפות ממך, ואני לא מדבר על זה. אין חום, אין אהבה, אין יחס לילדים, כל היום המכשירים, כל היום שוטרים, חיילים, קופאים. אין אדם יותר מסכן הדבר הזה, עמוק, כל היום. תשמע, אין ספק שהמכשיר הזה מעניין. את רואה שם את כל העולם, אבל מסכן מי שמאחר יש חום שנוכל. אומר, אין אדם יותר מסכן מהדבר הזה. תדעו לכם, אני לא מדבר על דעת. כל הסקרים בעולם גילו אין כללה יותר מהדברים האלה. סיפרה פה פעם אישה אחת, מי שזוכרת מהשיעורים, שיום אחד היה להם הפסקת חשמל בליל שבת, מי שהיה פה שהיא סיפרה, אתה זוכר, מה היא אמרה? זה ליל שבת היחידי, חילוניה, שעשינו במשפחה ודיברנו, לא היה חשמל, לא היה כלום, היה כל... זה פעם היחידה שעשו והתייחדו והתאבדו. היי שם במכשיר, ראו שם, אין, הבית כמו נראה, כמו האווירה של שדה תעופה, כל אחד עם הטיסה שלו. אחי, מי שרוצה לבנות את הבית שלו, פחות המכשירים האלה. חג סוכות בא לתקן איזה תיקון? חג, הרי מה רוב אדם עובד? לקנות בית, משכנתה, רהיטים, מכשירי חשמל, כל היום סביב הבית. בא חג סוכות אומר לך, צא בחוץ, הנה אתה גר עם כמה סקאחים, כמה קרשים, נעים או לא נעים, מה צריך בית? זה בא לתקן את התיקון של האדם. יש סיפור שהיה לפני 100 שנה, זוג חברים, שניהם היו יהודים, אבל לא שומרים תורה ומצוות. עושים את כל העבירות. אחרי כמה שנים, אחד מהם חזר בתשובה. אבל התבייש לספר לחבר שלו. אמר לו, מה, יצחק עליי? אז היה צדיק נסתר ואף אחד לא ידע. עברו שנים, שניהם נפטרו באותו יום. הגיע טוב, הצדיק התחיל לדון אותו, מלאכי השרים, מקבלים, התחיל לדון אותו. עשה תורה, עשה מצוות, עשה מעשים טובים, עשה, מקבל כך וכך חלק בגן עדן, עולם כזה, ליד זה, ליד משה רבנו, ליד. אחר כך גם אדם, הוא מקבל שכר על האוכל, עשו לו חשבון. אכל 2 טון חריים, 3 טון שניצל, 4 טון סטייקים,
פלאפלים, קופיצ'וב, היום בקופיצ'וב אנשים עשו סקר מאז שיש את הקופיצ'וב אנשים, מדינת ישראל יש מנה, מה, אוכלים ישימו 5 שקל, מה, תוכנים, תוכנים, יאללה. אכל בקופיצ'וב ב-2,000 שקל, הכל הוא מקבל שכר. זה, לא יודע שהוא חזר בצ'וב, בוא נראה, בוא נתורה מצוות, אבל כשהוא שמע שהוא מקבל שכר על האוכל, אמר אני לא דואג, למה, אני אכלתי יותר ממנו, אני אקבל שכר יותר ממנו. מיד אמרו, הצדיק, גן עדן, חלקה כזה, אולם כזה, ליד כזה, מגיע מלאכי השרת, כולם בלבנים, כפיים, כל המשפחה שלו, שאו שיער עם ראשיכם בשירים, להביא אותו לעולם הבא לגן עדן. שלום, התור הבא. ואני עשיתי את התורה, בירור, כך וכך. עכשיו הוא לא דואג, הוא אומר, נגיע לאוכל, אני פי 2 ממנו. עשית עבירות, או שמרת שבת, מגיע לך גן גיהנם, יאללה מלאכים השחורים, יאללה לקחת אותו, חיבוד הקבר, נער דינו. אומר, למה הוא קיבל שכר על האוכל ואני לא? אני אכלתי פי 4 ממנו. אומר, כן, הוא אכל לשם שמיים, הוא אכל את הסטייקים, את הבשר ואת הקופיצ'ו וקופיצ'וט וכל הכל הטופ הזה. למה הוא אכל? יהיה לו כוח כמו תורה, יהיה לו לעשות מצוות. אתה לשם מה עשית? לכן אומר, לכן אומר האדם, יהיו כל מעשינו לשם שמיים, מה שאותנו יהיה לברכה. למה בן ישחי אומר לפני כל תפילה, תגיד, ויהי נועם אדוני אלוהינו, עלינו מעשה עדינו, שהאוכל יהיה בקדושה וטהרה. לכן השולחן, לכן השולחן, המזבח, עם אדם, למה לפעמים הרבה בתים יש בהם הרבה צרות, כשאוכלים לא אומרים דברי תורה איזה חידוש. כי השולחן זה כמו מזבח. שולחנו, היום של בית המקדש, מה מחבר עלינו? שולחנו של האדם מחבר עלינו, המזבח הזה. כשאנשים שמים רגליהם על השולחן, קורא עיתונים, יושב על השולחן. אדוני, זה מזבח. זה מזבח השולחן של האדם. לכן אדם רוצה בית שיהיה לו ברכה בבית, ישים תמיד מלח, תמיד ישים מלח ולחם על השולחן של האדם. זה אחד מהסיבות שבחג שבועות אוכלים מאכלי חלב. למה אוכלים מאכלי חלב? אומר, שקיבלנו את התורה, הקדוש ברוך הוא הביא את לוחות הברית, כמו שאומרים שפעם אחת משרד החינוך החרדי הגיע לבחון איזה בית ספר של חילונים גמורים, אמר למנהל, איזה כיתה הכי טובה פה ביהדות? אמר כיתה ד'. נכנס שם, אמר לו, שאל את המורה, מי הכי טוב פה בדעת? אמר לי, הנה הילד הזה. אמר לו, תגיד מי שבר את הלוחות. פרץ בבכי. אמר, אני לא שמעתי לוחות, לא ראיתי. אז המורה שלו אומר, כן, זה ילד טוב, ילד ברמת אביב, אין מצב שישבור את הלוחות. למה אין לו בעוד של ריטלין וקשב וריכוז וכל הדברים האלה? וואלה, הוא ראה מה המצב, הלך למנהל, אמר, תגיד מה זה, מה, 100 ארצות, לא מבינים כלום עדיין. אמר, מה שאלתי? אמרתי, מי שבר את הלוחות, זה בוחן, זה לא הוא. והמורה אומר, המנהל אומר, מה הסיפור שלך, כמה זה עולה? קח צ'ק, אני משנה, ולך המנהל. אתם יודעים למה נשברו הלוחות? אומר רש"י, תראה מה רש"י אומר. רש"י אומר, והמדרש אומר, נשברו מעין הרע. משה רבינו, לוחות הברית שהקדוש ברוך הוא הביא לו את זה 40 יום בשמיים, מוריד שתי לוחות, כולם ראו, יא, איזה לוחות, משה רבינו מהשמיים, בום, נשברו. פה תלמדו, עם לוחות הברית, שמשה רבינו, שהקדוש ברוך הוא נתן לו נשבר מעין הרע, כל דבר תיזהרי מעין הרע, תיזהרי מעין הרע. יש זוגות שמתחתנים, את כל הזבל מביאה לבית, כל החברות. פתאום בא לה ברך, אין ברכה בבית, אז הוא שמו לה חיים בבית. בחיים לא הכניסו אנשים לחדר שינה. כל אחד רואה את החדר שינה, מה קורה? הוא גם פתאום, את רואה? הוא לא רוצה להתקרב אליך. מה קרה? חיים בבית. אל תעשו שמחות ברמה יותר מדי. היה אנשים שעשו סמבות, מנה 400 שקל, וכל חצי שעה מגיע איזה תקליטה ואיזה זמה וכל מיני נוחת עם מטוס, באמת אחר כך יושא נחיתת עומס. אל תעשי, גם אל תעשי חתונות בבני ברק, שמנה אולי 20 שקל, ומתחת הצלחות חודש טופס 17 וצילום סיטי בפנימית ג' לא, תעשי 180, 200, אל תתלבשי יותר מדי, תוציא עיניים. אה, שני וחמישי, תכשיטי. היית בחוץ לארץ, אל תוציא לאנשים את העיניים, כמה נהנית, מה עשית, כמה יש כאלה בקושי שנוסעים לעירייה, יש להם כסף. הציפור היית בחוץ לארץ, חיית של האדם, יש לך ילדים מוצלחים, יש לך ילד כל מבחן, מקבל 100. שמה לך לספר?
יש כאלה, זאת החברה שלך, הבן שלה גם קבל 100, ואנחנו קבל 100. כל המקצועות ביחד, הכל יוצא לו 100. 10 בחשבון, 7 בגיאוגרפיה, 30 במתמטיקה, תיזהרי מעין. מה נגיד לנו, חוד הברית בחג שבועות, ממה נשברו, שומע רבי חנניה, ממה נשברו? וזה לוחות הברית של משה רבנו, הקדוש ברוך הוא. אדוני, כמה אתה? שמר מעין, שמר מעין. לכן תמיד אנשים התפללו, אל הנער הזה התפללתי, שלא יהיה ילד יפה יותר מדי, ולא בכל כמו הפסקת חשמל. מלוגים. תודה, פעיל שיצא עם לומדיני, שילדים עיניים כחולות. טוב, זה לא טוב. אל הנער הזה התפללתי, אומרת חנאי על שמואל, התפללתי שלא יהיה גבוה יותר מדי, ולא נמור. לא שמן, לא רע, לא. לא שמן, לא רזה, לא כתוב. ופה רואים ששמן ורזה זה לא מגונה. לא קושי, לא רבה. זה צריך אדם לדעת, להתפלל, לננה, רזה, התפללתי. אל תוציא עיניים, תשמור, לא רואים לו, בתחת זה. אלכסנדר מוקדון, שרצה אריכות ימים, אמרו לו חכמי הנגב, תמות, תחיה, תחיה, תמות. אם תהיה כמו מת, אף אחד לא מכיר אותך, אתה תחיה. אבל אם אתה תחיה, נוסע על BMW, וילו, וכל היום יחתה, זה, אתה צריך לדעת. העיניים של האדם, העיניים, תראה מה זה לוחות הברית, של משה רבינו נשברו בידי הקדוש ברוך הוא. אני חיברתי ספר על עין הרע, עברתי על כל התורה כולה, אז ראית הספר שלי שם. לא כתוב את זה בשום מקום. אין לי שעצלנים. היא שואלת ואומרת, מי שלא מפחד מעין הרע, זה לא כל, זה לא כל. תנאים מתו מעין הרע. יש כאלה גם אומרים שעין הרע זה בעצם מה השם רוצה ממני. לא, השם אומר, סמוי מנעין, למה להוציא לאנשים לצייר את השני? אז בזה אדם נהנה. השם נתן לך משהו, את מרוויחה כל חודש 20,000 שקל. שמה צריכה לספר לחברה שלך שמרוויחה 3,000-3,000? את אומרת, מה אכפת, יקרה לי מתגאה, ציירת אותה, בגלל זה נהנה שלי. סמוי מן העין, שואלת בברכה. סמוי מן העין, לא יודעים, בשמה לסבר, בשמה אנשים. במיוחד בדור שלנו, שהיו הרבה אנשים מסכנים ואומללים, מה צריכה לספר על אנשים? כשאנשים תראות, נכנס לבית, אתה קורא משהו. כשאנשים יש להם עין, לא רואה. יש בגמרא, יש הרי ספר תורה הכי מיודר בעולם, שאם את מגללת אותו, למשל ההיקף שלו, 40 סנטימטר, והגובה של 40 סנטימטר, ההיקף כמו הגובה זה ספר תורה הכי מיודר. מה מספרת אחד שכתב 400 ספרי תורה, רק אחד יצא לו כזה. והיה תנא אחד שכתב אחד ויצא לו כזה, שמו על הבית ונפטר מן העולם. תנא! תנא! שומע? תנא! יש מה אומרת על רב זירא, זה היה תנא בזמן רבי שמעון בר יוחאי לפני 2,000 שנה. כל ערב ראש חודש, ירב ראש חודש זה יום מאוד גדול, כל המלאכים יורדים, הצדיקים, יש בזה הרבה עניינים. אני יושב שם חצי שעה. אחרי חצי שעה יוצא מהתנור, אם לא נשרף לו, לא נהיה לו שום דבר, אומר, זה אני צדיק, החודש הזה לא עשיתי שום חטאים. וככה זה שנים. יום אחד, איך התינוק שלך מקשיב. תראה, איזה צדיקה. תלמד ממנו, הוא רגוע עליו את עצבן, עוד 10 דקות אנחנו נורא. אומר, יום אחד רב זרע יושב בתוך התנור, יושב. אך מי ישראל באו ללמוד איתו תורה, דופקים בדלת. בואו, אנחנו לא פותח, פתחו את הדלת. אז זנה בדלת, היה בואו נולים. מה רואים? את רב זרע בתוך התנור. הוא אומר, יאה, תראה איזה צדיק. תראה איזה צדיק יושב בתוך התנור, ולא קורה לו כלום. רק איך שאמרו לו את זה, עין עליו פגע בו, נשרפו לו הרגליים. לכן תראי תמיד כתוב בגמרא, רב זרע, חריף שקה. מה זה חריף שקה? השוקיים שלו נחרבו. למה? מעיניים של דבי, העיניים יש להם עיניים טובות. למה אתם אני חוזר ואומר, תשמרי מעיניים, תוריד אילות, עושים. לכן תראי, כל דבר שאת לא מספרת תצליחי. צריכת רישיון, רוצה ללמוד, אני יודע, כל מיני תוארים. אבל כמה אפשר לשמר? כמה? יש דברים שאי אפשר ל... אני יש לי דוד חי עד היום 94, אח של אבא שלי, 94. הוא יש לו 10 ילדים. הוא מעשן ביום 2 קופסאות סיגריות. ואני זוכר אותו בקטנותו. כל דבר שאת שואלת אותו, אני לא יודע. זה דבר שם. אפילו חיברתי ספר, אמרתי, תספר סיפור על פרס. הוא עושה טבע, הוא טבע, הוא כל דבר, הוא לא יודע, זה דבר שם.
הוא חיים 93, שתי קורסאות ביום ומשהו. אח של אבא שלי. זה אופי. יש אנשים. שלום, מה שלום לך נראית יפה? לחצת על פליי? יאללה, גמרנו. והיא מתחילה כמו גלי צהל. בא לי כאן אני, ואני נסעת לפה, ויש לי, והבנים שלי, וחמותי, וקרלתי, וזה וזה. יש אנשים לתם הפה שלהם כמו גלי צהל, נפתר. רק לחצת דיף, דיף. זה לא מפסיק. תשמרי מעין, תשמרי מעין. יש לי ברכות, זה אמר קנאי, שאלה. אני מכיר אנשים. הוא בא לבית על אותו עסק. מה אתה עושה פה? אני בועל בו, אני בועל. יש כאלה, הוא בועל, משחק אותו, הוא בא לבית. יש אנשים, הכל בחובות, הוא חייב לנסוע על BMW. 300 אלף, הכל בחובות, להוציא את העיניים. שם עליו, ער שלה, שתפר מעיל חם, אמר לתופר, תשים לי צמר רק מקדימה. אמר להם, למה לא מאחורה? אומר, אני לובש לי אחד, לא לאחרים יקר. הבן! אומר לכם, אבותיי, איך הגענו לזה? ממאכלי חלב. אבותיי, החלב, התורה נמשלה לחלב. חלב, אם אתה קצת עוזב אותו, הוא מחמיץ. ככה זה התורה, אם את לא שומרת על עצמך. אם את לא שומרת על עצמך, בין רגע את יכולה ליפול. התורה היא נמשלה לחלב. לכן אישה שהיא צדיקה, שהיא בהיריון, אין לה מחזור, אין דם. יש את החלב בדדים. למה? זה דם שנאחר. חלב זה רחמים. דם זה דין. לכן אם אדם אוכל חלב, יכול לאכול על זה בשר. כי החלב זה רחמים, אתה שם עליו בשר דין, הוא גובר עליו. כי תמיד אתה אגב. אבל אם אכל בשר זה דין, החלב. לכן החלב זה רחמים. וגם אם הוא רחמים, אתה עוזב אותו קצת, הוא מחמיץ. לכן אדם צריך לשאול, איך אתם שומרים על החלב? הוצאת אותו מיד, למקרר. מה הייתה משאיר בחוץ? ככה תשמרי על עצמך. כמה בנות. תגידי, איך הגעת לזה שאת רוצה להתחתן עם בן? איך אני מדבר איתה? זה לא גניס. אמרת האמת, שיחקתי באייפון, הייתי כל מיני סרטים, נכנס לי אדם. אני עכשיו תוציא את זה מיד. תגידי, למה את מתגרשת? אמרת האמת, חברתי לגרושה, פתחה לי את העיניים, לקחה אותי מעדונים, הגיע לדברים, לא שמרת על הנשמה שלה. כמה אנשים, אני לא מדבר על חילוניות, אני מדבר על דתיות שאני מתעסק עם, מתעסק עם דתיות, תגיד לי, איך הגעת למה שהגעת? הוא מודה לי. כל דבר, התחלתי עם המכשירים, התחלתי עם זאתי, והלכתי עם זאתי, והגעתי למה שהגעתי. האדם צריך לשמור על הנשמה שלו. את רואה איזה חברה רעה, אל תתחבר אליה, תמשוך אותה. חבר אותיות, ברח אותיות, שמשמור בקריאת הרצון, ראש ישיבה. עשר בנים יש לו קודש קודשים. שיחק באייפון, הוא בן 56, מצא בחורה בת ישראל. רק את אשתו ואת הילדים. אחרי שהיא גמרה את כל הכסף בבנק, היא זרקה אותו. מסכן שר קריאת הרצון. באתי, דיברתי עם אשתו, אמרתי, היי, הרב עומד, הרב, איך אני אגע בו, פגעת בי. אמרתי, אז דיברנו. ארוך השם, קצת התרגחה. השם יעד. אתם לא יודעים כמה התורה נמשלה לחלב. קצת אתה עוזב את החלב, הוא מחמיץ. איך נפלו גיבורים, מה תגיד, אני אלך לפה, אני אלך לשם, אני אלך לתאילנד. האדם צריך לשמור על הנשמה כמו חלב, בגלל זה אוכלים מאכלי חלב. דבר שני, קדוש ברוך הוא, דבש וחלב תחת לשונך. אומר האדם צריך לדעת, שהחלב, אתה יכולה, זה דבר היחידי, משקה היחידי שאת יכולה לעשות ממנו אלף דברים. גבינה בולגרית, גבינה צהובה, גבינה קווקזית, גבינה בוכרית, גבינה זה. את עושה מזה חמאה, מרגרינה, לבן, אשל, שמנת, שמנת, הקצפה, מה לא? אומר ככה התורה, בתורה יש הכל. סיפורי צדיקים, גמטות, נושא תיבות, הלכות, מנהגים, אגדות. הכל יש בתורה, זה העניין של החלב. החלב יש בו עוד עניין בדדים. כמה שאתה מושך, יונק, יוצא חלב. תפסיק, אין חלב. גם תינוק. כמה שהוא שואב חלב, יפסיק, ככה זה התורה. תעזבני יום יומיים מזה כתורה. כמה שאתה נדידי, את מקבל את השם. זה עניין של החלב. עוד עניין של החלב זה עניין של חוכמה ולב. כל החלב, תחלקו את זה, זה חוכמה ולב. כל הצלחה בחיים, צריך שיהיה בו חוכמה ולב, ולעשות את זה בכל הלב. כשאת עושה תורה, מצוות, למה לא כתוב כל אחד מהשכר שלו? תלוי איך אתה עושה את זה בלב. צריך גם כל דבר לעשות את זה בחוכמה.
לכן כתוב דעת קנית מה חסרת. אם אדם יש לו שכל, תראה זוגות שיש להם שכל לא מתגרשים. מי מתגרש? זוגות שאין להם שכל. כי דעת קנית מה חסרת. רוב הזוגות שמתגרשים, אחד מהם צריך להיות איזה סתום. זה אין שכל. סתום, שב, על מה? אם היה קצת שכל, אישה עצבנית, שתוב, תבוא, אל תעני. הוא אמר מילה והוא אמר מילה. אני צריך לדעת חוכמה. לכן תראה בקבלה, מי שיש לו מצח גדול, הוא חכם. מי שיש לו ראש גדול, הוא חושב הרבה. אז בא אחד הרב אומר לו, הרב יש לי את זה ואת זה, ואין לי לא את זה ולא את זה. אז הרב אומר לו, למה? אתה חושב שאתה חכם. תדעו לכם כלל בחורות, כשאתם לוקחים בחור, קחו בחור חכם. למה אם הוא סתום וחמר, אז תגיד לו, שמה, זה מרגיז אותי. אם אדם חכם, קל, זה מרגיז אותו, אני לא עושה. אדם צריך לדעת, אשתו מחבדו יותר מגופו. אבל אם הוא מעבול, תגיד לו כל דבר, אלף פעם יעשה. חוכמה. אומרת הגמרא בנדרים, דעת קנית, מה חסרת? אם יש לך דעה, נגמר. גם אישה, שומע ברק. אם אתה בוחר בחורה, שיהיה לה ספר. למה אם היא סתומה? כל דבר מהפעם. ואדם שמתווכח, אחד מהסימנים שאדם אינו שכל שהוא מתווכח על כל דבר. אחד תראה אותו, כל דבר מתווכח, זה אחד. לכן כתוב בגמרא, מתון מתון ניסי ותיתה. כשאדם עומד להתחתן, תמיד לאט לאט, אל תמרי להתחתן, ככה הגמרא אומר. אל תמרי להתחתן. תבדיקי, בחודשם האלה, מתווכח. הגמרא אומרת בייחוד, כשאדם לוקח אישה או בחור, תיזהר משלושה מידות רעות. שלא יהיה כעסן, עקשן וקנטרן. אדם שהוא עקשן או אישה עקשנית או כעסנית, כמו איזה רוטוויילר, כל היום ככה ככה ככה, אתה רואה את הפרצוף שאתה כמו שכונת כביסה, שטיפה, עקשן, עצבנית. או קנטרן, כל היום הערות. למה אתה? זו. לכן כשאדם עומד להתחתן, תבדוק אם יש לה את הדברים האלה. איפה שהולכת, איזה אוטובוס. איזה חם, איזה מזג אוויר, איזה מונים, ההוא צבצל בו. זה אדם קטן, אדם שטוב לו, הכל טוב לו, הרעד, הציפורים, העיונים, הסוסים. תראה אדם, אריאל מפעל הפיס מתקשרת אליו. שעה שבע נוסע במונים, הכל טוב לו, כל הנסיעה טובה. רמזור אדום, טאקים וזה. מה הוא? אה? בעיה? אז אומר האדם שאת בוחרת קנטרנית, עקשנית וכעסנית, ככה מה שכותב. לכן בהר סיני שקיבלנו את התורה, הקדוש ברוך הוא לא הביא את התורה מהר. לאט לאט, משה רבנו על 40 יום, שלושת ימים, עם ישראל התקדש. למה? לדעת כל דבר, מתון, מתון. אחד ההצלחה בחיים, אל תעשה דבר בבסיסיות. יש את האיש הזה. מי אני קונה? תבדיקי כל דבר. כל דבר תבדיקי. תמיד להתחתן, לאט לאט. עומד לקנות בית, תבדיקי תראה לי שלוש פעמים, אל תתלהבי. לא כל דבר תעשי מהר, קונה בגד, קונה עולם, כל דבר מתון, מתון זה ההבטחה של האדם. זה העניין של האדם, סבלנות מתחיל בסמך, והר סיני מתחיל בסמך. הסמך הוא העניין של עיגול, סיבוב. כל דבר שאתה עושה, תחפש. אתה מחפש ספורה טובה לבד, אל תמהר לבדוק, תחפש עוד, בית. כל דבר, אתה רוצה להתחיל עסקה, מתחיל עם שותף, אל תמהר לסגור איתו. תעשי סקירה, תדאוג, בית, זה העניין של האדם. אז נסכם. מי שיער חג שבועות כל הלילה, כל השנה לא ימות ולא נזרוק כל אותו שנה. והקדוש מברך אותו ב-70 ברכות וזוכה לשתי כתרים על הראש שלו. לא כתרים כמו הילדים הנסיים של וולט דיסני וכל דברים, אלה כתרים של קדושה, של כל המזיקים וכל המחלות של האדם בורחים. הרי איך יש לאדם מחלות בגוף? האדם יש לו ניצוצות קדושה. אם חלילה יכניס תומה, הולכים על ניצוצות קדושה ואז תופס אותו מחלה. לכן יש ניצוצות קדושה, כתר העליון, שזה מרחיק מאדם. כמו יש כזה דוחי יתושים. זה, יש היום משחת הסם, כל היתושים בו. ובחג שבועות, מי שגומר ספר התהילים, שדוד המלך נפטר, יאמר הבן אישך, יעלה לרצון ביותר. אין דבר תודה לזה. אין עניין כל היום, הראש צריך להיות שקוע בגבינה צהובה, ובפיצה, ובגלינצ'ס, ובזה. חג שבועות, 24 שעות יש, כל היום בגבינה צהובה, בגבינה בולגרית, והפיצות, תהילים.
תהילים יעלה לרצון ביותר, תדעו לכם אין דבר יותר גדול מהתהילים שמחיד את כל הקוצים, בייחוד ביום ההילולה של דוד המלך. אבל מי לדבר באמצע? לא כל שני המסיבה קטניים. מזמור לדוד השם רואה, מה שלום רואה, אחרי הלב לב. לא, אולי, אני אומר לכם מי שעדה. כן, אבל לא, שלא דברי בטלפון, חברות, דברים כאלה. כל אחד יש כאלה אחד. אני לא מכיר שאלה עושים קידוש עם אייפון. היא אומרת לה, יש כאלה, אחד אומר לי, הרב, בעלה עושה קידוש בליל שבת באייפון. יש הרי קידוש. פעם היה באמצע שיחה, באמצע הקידוש שיחה עושה יום השישי והלכו להשמה בארץ. אתה מכירה את הרב נוח, יש כאלה מה שנוח להם. ונסיים בזה, ליל שבת לפני חצי שנה, שוטר עוצר פיש, עוצר פה מישהו ברחוב ז'בוטינסקי, בערב שבת נוסע באוטו, אומר לו תעמוד בצד, שבת שלום. מה קרה? אומר לו, אתה נוסע בלי אורות בלילה. ומה אומר לו הבן אדם לשוטר? אני לא מדליק אורות בשבת. אני לא מדליק אורות בשבת, אבל לנסוע, אתה מכיר את הרב נוח, כל אחד מה שיש. יש כאלה קוראים תהילים, אבל דרך אייפון ביום שבת. השם יזכה. אני אמרה בספר. אה? אני אמרה בספר. אבל עם ליקוד, שלא... מבלי ציורים. השם יזכה בעזרת השם, חג שבועות, אחרי כל שבעי סיבה. ובייחוד שהשנה זה שבת, אז אתה יכולה לנוח בשבת. אה? נוח בשבת. מי הלילה? מי הלילה תקרה? בחוץ של הנשים, השם ישמור, אסור להם לקרוא את התיקון של הגברים, זה פוגע בהם. על פי הקבלה, אסור לאישה לקרוא ספירת העומר, תיקון חצות, ברכת הלבנה, לתיקון של הגברים שקוראים קרי מועדי ספר מיוחד שקוראים כל הלילה, קיצור של התנ"ך, אסור לנשים לקרוא את זה, כי זה פוגע בה. כן? אז היא תקרא, תהילים, שירת החיות, פתח אליהו. הלך עוד נידה, שבת, מקווה, זה, יש עלולים עם ציורים, וכן יהי רצון ונאמר אמן.